אנחנו כאן בשביל כולם, אנחנו גשר וסולם בשביל מי שחולה. כשילדים יוצרים ביחד הם חברים לעד, הם משחקים יחד, הם חושבים ביחד, הם רוצים וחולמים את אותו דבר בכל 55 המדינות שאנחנו עובדים בהם. ואני כל כך שמחה להודיע לכם שהחלום שלי ממש מתגשם, לא רק קיר אחד, אלא אנחנו כבר מתכננים את הקיר השני. העשייה הזאת מפגישה בין תושבים חדשים ותיקים עם המרכז הזה, עם הרחוב הזה, עם המציאות הזאת, ובזאת ייחודה. אני מקווה שבעתיד גם כן יהיו מיזמים נוספים, נקבל גם את המיזם הזה בברכה. כיף בתקופה כל כך קשה ועם אירועים מאוד לא פשוטים מסביבנו לחוות אירוע שכולו שלום, אהבה, אחווה, ואני חושב שכולנו מרגישים שאנחנו שותפים לחוויה מאוד מאוד מיוחדת. אנחנו כאן בשביל כולם, אנחנו גשר וסולם. האמנים יואב וסלמה לא יכלו לעשות את זה בלי איכלס ועבד שישקו אותם והכילו אותם ועזרו להם. אז איכלס, תאמרי לנו כמה מילים. וואלה, זה מרגש לראות את כולם פה, ערב טוב לכולם. אנחנו רוצים להודות לכל מי שהשתתף בפרויקט הזה. הפרויקט היה ממש מעייף, מעייף לסלמה ויואב, והשתתפנו במה שיכולנו להשתתף. ורצינו להודות לכל הצדדים שהשתתפו, לכל המשאבים שהתנדבו, לכל הילדים ממתחם קדם, ממתחם שם הגדולים, והיה כיף לעבוד עם נדיה ויואב, והאמת זה מרגש לראות את כולכם פה, ובמיוחד את ראש העיר אצלנו בשכונה, זה ממש מרגש. הקיר הזה הוא בעצם חלק מהקירות השלום בעולם של City Arts. It's a pieces for peace with youth from around the world. אז אני רציתי שהקיר הזה יהיה גם מקומי וגם עולמי. הדבר הזה כל כך שייך למקום, שזה מה שעושה אותו, זה באמת חלק שזורם עם הסביבה. ואני חושב שהרבה אנשים יבואו לנו לראות את הקשתות האלה ואת התוצאה של שיתוף פעולה יהודי-ערבי, ואולי גם ילכו לבניין פרס, לבית פרס לשלום. אני חושב שהרבה יותר אטרקטיבי לבוא לראות את הקיר הזה, שהוא נעשה על ידי יהודים וערבים, ילדים יהודים וערבים, מה שיראות את הבניין. אבל ללא ספק, אחד יביא לשני, אולי אלה שיבואו משם יבואו לראות את זה, אין לי ספק, שמי שיבוא להנה לא יחמיץ את הקיר. אלה שיבואו לראות את הקיר, אולי ילכו עשינו קבוצה בפייסבוק, והזמנו אנשים דרך הפייסבוק, וזה הרעיון שלו. אני מצטרפת לקבוצה, יש לי פייסבוק. בבקשה, יופי. אני מקווה. כאילו כל היהודים והערבים ביחד, ואולי השמש הזאת, כאילו תאיר בוקר של יום חדש, עם יהודים וערבים ביחד. יש בינינו דיבורים שעד כה לא נשמעו, אנחנו כאן בשביל כולם, אנחנו גשר וסולם, בשביל מי שחולה, בשביל מי שחלם. בימים האלה, בעצם שאנחנו נמצאים כאן ביפו, אנחנו זקוקים לא לקיר אחד, אלא להרבה מאוד קירות כאלה, שהם סימבול בעצם, ושיקרינו על החיים המשותפים שלנו, שאנחנו, כתושבי יפו, ואני מרשה לעצמי לדבר באמת בשם תושבי יפו, נאחז בהם ולא נוותר, וניאבק
פשוט לממש אותם ביום יום בכל מעשינו ומעשי ילדינו. וזה חלק באמת הבשורה שאנחנו מנסים לייצר ולהעביר במעשים, בפעילויות, לא רק בקירות אלא גם בפעילויות, שישראלים, יהודים וערבים צריכים ויכולים לחיות ביחד, וישראלים, יהודים וערבים ופלסטינאים, מוסלמים, נוצרים, יכולים לחיות ביחד. ואנחנו מאמינים בזה, אנחנו סבורים שהשלום יקרה לא רק על הקירות אלא גם בחיים שלנו, ואני רוצה להודות לכולם על המאמץ הזה, וליפו ותל אביב שאנחנו כולנו חלק ממנה. שלום לכולם, שמי מוחמד סואלחי מכיתה י"ב בבית ספר תביטה. אני יושב ראש של מועצת תלמידים בבית הספר. בתחילת השנה פנתה אלינו ציפי בן חיים מ-City Arts להצטרף לפרויקט השלום. שמחנו מאוד להצטרף. סיידתי וסדתי, לקד אסבחנה לו חפה סייפוסיה ג'מילה. ולייסנה חולית מן התעדודי הסקאפיה. عالم مختلف بإيمانه وبطوقه وأمال وأحلامه. Working on the pieces for the peace project has given me the chance to take my artwork out of the classroom and into the greater global community. It has made me think of the personal meaning of the idea of peace, which is a message of idealism, and how to express that concept aesthetically. יפו ילדה זו יפו, כשזורמת מו יין בדם.